כשאת נהנית פה, זה אומר שזה על חשבון אחד אחר כמוך שסובל שם. אותו אחד בכיסא רק סובל שם. זה יקרה לי גם, תשמע. יש אין סוף דברים. וכשאת סובלת פה, תדעי לך, לפחות יש אחד אחר כמוך שנהנה שם. מנהלת אותך. לא, לא, תתפלא. בוא נגיד שצופטים לך את יד ימין, אומרים לך, תקשיב, אתה צריך לקבל צביטה. לא משנה ימין או שמאל. אוקיי, עכשיו, כשצופטים אותך ביד ימין, אתה אומר, לפחות יד שמאל לא קיבלה צביטה. הבנו? שמעת מה להגיד, אם לדוגמה תחביש שזה את, אם תחביש, אם תביני שזה הגוף שלך, אז תגידי שאני סובלת פה, זה על חשבון זה שמישהו אחר במקום אחר נהנה. כי בסוף יש את הסך הכל, המציאות בסוף עושה את הכל. המציאות בסוף עושה את הכל. ברגע נתון היא צריכה שיהיה את כל המצבים, שיהיה גם את מי הסבל הכי גדול, עד לאושר הכי גדול, את כל הרי זה. עכשיו מישהו צריך למלא את התפקיד, כאילו זה נגיד שאומרים צופטים אותם, זה כמו צפטו את הזרת ונתנו למשהו אחר. כאילו עכשיו גם כולם שווים בתכלס בחשיבות, כי את לא שונה בחשיבות משום דבר אחר. עכשיו תגיד לפי מה מחליטים לסבול את זה, אנחנו מכירים את השאלה. אבל בכל מקרה, הרעיון הוא שכשאת סובלת פה, זה בעצם אומר שמישהו אחר סובל פחות שם. כי המציאות עושה את הכל כל הזמן, זה כמו יש את כל הצבעים, מישהו חייב להיות עם הצבע הזה. אם את לא תהיה איתו, זה חלק אחר בגוף יקבל את הכאב. נתקענו פה. אתה רוצה לוותר על זה? מה? אתה מוכן לוותר על זה לגמרי? כשתרצה, זה יעלה בעצמו. לא.